רואה אותי? כן. אמא לשבת. את רוצה לשבת? נו, את יושבת. אז תרדי למטה ותשבי במדרגות יותר למטה. קקי? מי עושה שם קקי? פרה. זה לא קקי של פרה. זה קקי של עכבר. עכבר. למה? למה? כי יש לו טוסי קטן. קטן? כן. אז יוצא לו קקי קטן. תוציא אדם? כן. הוציא. כן. כן? כן. זורקת את זה החוצה, איכסה. עכשיו את צריכה לשטוף ידיים. למה? כי נגעת בקקי וזה מלוכלך. בואי נלך לשטוף ידיים. פפא. בואי נלך לשטוף ידיים. לא. בואי. אפיים. מה? אפיים. זה לא משקפיים, זה משקפת. צפת. מיש. תגידי. מיש. מיש. כפת. משתפש. משתפש. תן. 10 או 11? יפה. 11? ככה. ככה. ככה מסתכלים, תן. אבל את לא רואה כלום. טוב. פה. מה זה? כפתור? את רוצה לשים את הכפתור על המשקפת? צפת ייפול. אוי אוי אוי. לא ייפול צפת. לא. רוצה לספר לנו על הגן שלך? כן. מה את רוצה לספר? מה עשיתם בגן? לא. שרתם? איזה שיר את יודעת לשיר? סקאי? וואו. שמש חזקה. את יורדת במדרגות? מה קרה? קיבלת מכה? איפה קיבלת מכה? אוי אוי אוי. צריכה להיזהר. לאן את הולכת? את רוצה לראות אותי? ידע? מה את רואה? את רואה שמש? שמש. שמש חמה? שורפת. תגידי ביי. ביי. תני נשיקה באוויר. באוויר. איך קוראים לך? אווה. נכון.